איזה יופי שציורי. כן? יופי, את עושה מישמיש. רגע, טוב, עכשיו. מישמיש עושה פסטה. אותו כיוון, מצוין. יופי. אותו כיוון, כן. עוד. יופי, זה לא יוצא. לשנות כיוון. מצוין. עוד אחד? עוד טיפה? לא לשנות כיוון. נכון. עכשיו עוד אחד. קדימה. נראה איך זה יוצא הבצק. וואו, איזה יפה. רגע, עכשיו עצור. 3. מה לא עוד? לקפל? קפלי? זה היה קשה שזה יהיה מוכן. קפלי? זה לא, מה זה משנה? זה לא משנה, הנה. קדימה. יאללה, סוללי. תמשיכי. כן. קשה קצת, תעזרי לה. יאללה, וואו, לעזור זה לך? קשה. לא צריך לעזור, היא יודעת לבד. אז אנחנו נפסיק ב3, נראה לי. לא, אפשר לנסות ל2. עכשיו, בלי לקפל, תעשי 2. רגע, עצרי. זה הכל 3 עכשיו כולם? זה עוד לא, זה אחד הראשון 3. תעשי. זה כבר דק מדי, נראה לי. הוא מספיק גם בשביל יכול להיות גם 2. זה בצק פסטה מעולה. אותו כיוון, תמשיכי. יפה. הוא קצת נקרא. עכשיו לחתוך אותו כבר? אפשר? ולאחסן? רגע, איפה אנחנו? לאן אנחנו? אנחנו בקופסה עם פרגמנט. מה נעשה? אין לנו שום קופסה. יש, מה זה? טוב, אז קופסה כזאת שמתאימה. רגע, זאת תירגעו. מה זה, את רוצה להכניס לפריזר? אני רוצה להכניס לפה. יאללה. רגע, אבל היא טובה. כן. רגע, שנייה, אנחנו פותחים אותו. קצת מקומח, נכון? כן. ואז בין שכבה לשכבה פרגמנט, אבל זה לבישול או לרצפה? אנחנו לא נשלים ביד. מקפיאים את זה? עכשיו לא נשלים, עכשיו בוקר. יאללה, שימי זה נייר או קמח. מיש, תחכי. עוד שנייה. יופי. טוב, עכשיו צריך להעביר רגע, זה כולם במידה עכשיו? לא, אני רוצה את זה לחתוך, כי אין לי איפה לשים אותם. ספגטי או פטוצ'יני? פטוצ'יני, ספגטי זה דק מדי. מיש? זה קצת יהיה לה יותר קשה נראה לי. עכשיו את צריכה לסובב את... עכשיו יצא לך ספגטי. תראי, עכשיו... חכי שנייה, אני צריכה לסדר את הבצק הזה. בסדר גמור. רגע... לאיזה כיוון? אליי, כמו קודם. מיש כמו קודם, לשם לסובב. כן, תראי איזה יופי. וואו, איזה יופי. יוצא? בטח, יפים. זה נשבל. זה נגמר, לא? כן. זהו, זה לא נשבר, זה נגמר. עוד טיפה תסובבי שיצא האחרון. זהו, עצור. תסדר אותם. לא, שלא יהיה גוש. לא, זה לא טוב גוש, הנה. לא, זה לא אמור להיות ככה בכלל. נראה לי שאת